שלום לכולם, היי, מה נשמע, מה קורה? אז אני לירן אוטיק, וכמו בכל תוכנית, גם היום, 8 בערב, בשידור חי, אני עומד לארח ולהציג אנשים חדשים, מקוריים, בעיקר אנשים שעושים הרבה פאן, הרבה כיף, יצירה, חברים, יצירה. אז היום אני עומד לארח שוב פעם אנשים מתחום הבמה, הבידור, המשחק, הפנאי, הבילוי, אנשי מדע, הספורט, והיום ספציפית מדובר על סטנדאפיסטים. הייתי חייב לנסות להצחיק גם את עצמי. אני חייב להודות שההומור שלי הוא הומור די קליל, די קורני, די קיצ'י, תקראו לזה איך שאתם רוצים. היי זאב, ושלום רועי, ושלום מיריה, ותודה שהצטרפתם לשידור. אז כמו שאמרתי, אם אני עומד לארח סטנדאפיסטים מצחיקים בטירוף, הם תקנו אותי ואמרו שהם לא סטנדאפיסטים, הם שלישיית עם פרוביזציה. אימפרוביזציה. אין לי מושג כל כך מה זה אומר, כי אני מכיר את המופע הסטנדאפ הקלאסי, הידוע, המוכר והטוב, והם הולכים בעצם להציג לפניי שיטה קצת שונה ומעניינת, כדי להצחיק קהל. אז שלום לאוהד, ושלום לבובי, ותכף אני אשמח שבובי יעלה לשידור, אני אשמח שבובי ישלח לי בקשת הזמנה להצטרפות לשידור. בוא נראה אם אני יכול לצרף אותך. הנה, אתה מצטרף ברגע זה. בובי תשלח לי בקשה, בוא נראה אם זה קורה. אני מנסה לשבר את עצמי מפעם לפעם. בוא נראה. ולא את בובי לבדו, את כל הרכב ביחד. הרכב שאני בעצמי לא יודע אפילו איך להגיד אותו. היי, מה המצב? מה קורה? גול? זה השם? לגמרי גול. רגע, זה נקרא גול או גול אימפרו? אני... גול? זה הכל? כן, גול קבוצת אימפרוביזציה בועטת. אוקיי, אז מה קורה? מה נשמע? מעולה, כיף להיות פה. ממש מרגש גם. תודה רבה על האירוח החם. והנה, אני רואה גם הרבה מטרפים אלינו ורואים את השידור, איזה כיף! אז לכל, נגיד שלום לכל הצופים, לקארל, שאני בספק מדי עברית, וליהב, ולמירה. מירה, אני חושב שבכלל צופה בנו מלימודי הרפואה ברומניה, אם אני לא טועה. אז שלום לכולם. היום החלטתי לארח 3 אנשים מצחיקים בטירוף, הזויים במקצת, שספרו לי ולכם איך אפשר לנסות להצחיק קהל גם לא בשיטת הסטנדאפ הקלאסית, אלא בשיטת האימפרוביזציה. אז שוט, מה זה אומר בעצם אימפרוביזציה? מה שזה אומר בעצם, שכל המופע שלנו מתבסס על נתונים שאנחנו מבקשים מהקהל. זאת אומרת שאנחנו לא עושים חזרות על הקטעים. אנחנו מחליטים מה החוקים ומבקשים מהקהל נתונים, למשל, איפה הסצנה מתרחשת, או מה המערכת יחסים בין הדמויות, ומשם מה שיוצא יוצא. ואיך הגעתם לרעיון הזה של 3 אנשים שיש להם רקע בבמה, רקע במשחק, לחבור ביחד דווקא למה שנקרא, אני קורא לזה סטנדאפ לא קונבנציונלי, איך הגעתם לרעיון הזה? אז בעצם למדנו משחק בסטודיו למשחק חולון, ובזמנו הייתה אליפות אימפרוביזציה, ואנחנו הצגנו את הבית ספר שלנו והגענו מקום שני, ומאז אנחנו המשכנו ביחד, המשכנו את כל הדבר הזה ביחד, וזה כבר היה, כבר כמה זמן בעצם? מ-2015. כן, מ-2015, זה כבר שנה שלישית. שאנחנו מאלתרים, ואנחנו מוצאים בעצם, כמו שאמרת, דרכים ככה לפתוח את הקופסה ונסות דברים חדשים על הבמה, לא משהו מוכן, כן. לא... כל פעם זה שונה לגמרי. הייתם אומרים שאתם בעצם סוג של חלוצים בתחום? כי אני כן שמעתי את המושג הזה בעבר, אבל דווקא מעולם המשחק. השאלה אם אימפרוביזציה בעולם הקומדי זה משהו שהוא חדש בישראל? לא, יש דווקא יש כמה קבוצות מאוד ותיקות, כמו למלבקה, 3 מאלתרים, יש קבוצות שמופיעות, כאילו, יש הרבה הופעות, אבל זה קצת באמת נישה,
שקורית, ולא, זה עוד לא פרץ, למרות שלדעתי זה הולך לפרוץ בגדול, כי יש גם אותנו, שאנחנו עושים הרבה, גם תוכן באינטרנט, ואנחנו מאלתרים באינטרנט, ויש מקומות שלמים שהם מיועדים להופעות כאלה, כמו תיאטרון האימפרו של אנה, אז יש הרבה, וממליץ לראות כמובן גם אותנו, אבל גם עוד הרבה דברים אבל מתחילים. גם אותנו, גם אותנו. וגם אותנו. גם אותנו. אני רואה שיש לנו פה תגובה שרוי אומר שיש בעיקר תיאטרון פלייבק, ואני אומר שלום לאירה ולנתנאל שהצטרפו לשידור, והיום אנחנו הולכים לעשות גם איזושהי הדגמה כדי להבין קצת יותר טוב, אבל ממש ניקח נגיד שתי דקות, אז כל מי שצופה בנו, ויש עכשיו לא מעט צופים, יש לנו 10 צופים שלמים, אני אשמח שאתם תגיבו בעצם, וניתן לבובי לומר לכם מה לרשום. אז בובי, מה התרגיל שאנחנו עומדים לעשות יחד עם הצופים שלנו בפעם הראשונה? אוקיי, אז קודם כל, יש לנו בעמוד פייסבוק שלנו גול, תוכנית רשת שקוראים לה אימפרו לייב, שבה אנחנו מאלתרים בפייסבוק לייב בדיוק ככה, לפי מה שהאנשים, לפי מה שהצופים כותבים לנו בלייב. אז עכשיו אנחנו נעשה משחקון קטן שעשינו כבר באימפרו לייב, ונראה מה יוצא. למשחק הזה קוראים מעריב לנוער שלום. במשחק הזה אנחנו נבקש מכם, הצופים, לכתוב לנו שאלות שהייתם רוצים לשאול במעריב לנוער, ואנחנו ניתן לכם תשובות קצרות. אני אזכיר למי ש... אני אזכיר למי שצופה בנו, שאתם בטח זוכרים את התקופה שבה אנחנו שלחנו מכתבים, או יותר נכון מיילים, וביקשנו ממעריב לנוער שלום לעזור לנו בבעיות שקשורות בעיקר לגיל ההתבגרות. לפחות אז בזמנו זה היה ככה, אז עכשיו אנחנו נעשה את זה בגרסה הטיפה יותר מודרנית והתקנית, ונקווה שהצופים גם יכתבו לנו, אז בעצם... תתחילו ככה ביניכם, ונראה אם הצופים זורמים עם זה. אז תן לנו שאלה מעריב לנוער. אוקיי, אני אתן שאלת מעריב לנוער. וואו, יש לי רק שאלות מביכות. אורלי שהצטרפה לשידור. אולי לאורלי יש רעיונות, אבל נגיד מעריב לנוער שלום, אני מכור לפיצה, מה לעשות? תעבור להמבורגרים, זה הרבה יותר טעים. פרסומות. אתה מכור לפיצה, תהיה מקפיצה. תמנה רשת חדשה של פיצות, תמחור את זה ותוכל יותר. תיכנס לספר הסים של גינס. תהיה צב נינג'ה. אני אומר לך, זה קריירה. אוקיי, בוא נעשה, עכשיו אתם, הצופים, תכתבו לנו גם שאלות. ואנחנו נשמח לעזור לכם מכל הלב. מכל הלב. אנחנו פה בשביל לעזור לכם. נגיד, מה שאני חושב. מה? זיו שליט רושם, קיבלתי שוחד, מה לעשות? כמה קיבלת שוחד? זאת השאלה. רוץ להיות ראש הממשלה. רק אל תתחתן עם פסיכולוגים. קיבלת שוחד, אנחנו מאמינים בך. קיבלת שוחד, למה לא להתחלק? קיבלת שוחד? זה טעים. קיבלת שוחד? למה אתה מפרסם את זה? קיבלת שוחד? אולי תיתן קצת, תקנה קצת פיצות ללירן וזה יסגור פינה. קיבלת את השוחד, אז אנחנו... אוקיי, יש לי פה שאלה די ארוכה, אבל אני אנסה להקריא אותה, אני מקווה שהיא מצונזרת היטב. מעריב לנוער שלום, אגב, מי שיצטרף עכשיו, אנחנו עושים ניסיון עם קבוצת גול, ואנחנו עושים אימפרוביזציה בנושא מעריב לנוער שלום. אז עכשיו יועד רושם, מעריב לנוער שלום, יש לי ידידה שאני די מרגיש אליה משהו שאני לא בטוח אם אני אוהב אותה או לא, אבל זה לא קשור, אנחנו מדברים די הרבה. בימים האחרונים אני שולח לה הודעה, ולמרות שהיא מתחברת, היא לא נכנסת ולא מדברת, ואני לא יודע מה לעשות. תציע את הניסוי. יונת דואר. יונת דואר זה הפתרון הכי... תהיה רגוע, היא לא בהיריון. תקנה כלב. תחפש אותה בטינדר. תקנה לה כלב. שוחד, שוחד עובד.
תשאל את הטבע. תקנה שוקולד לעצמך ותאכל את כל הקופסה, זה משפר את המצב. תוסיף על זה פיצה, ואז תאכל עם לירן, ואז... תדברו על זה. תדברו על זה לגמרי. תשאל להם מה שאלה למערית לנוער. אוקיי, אוקיי. אז בעצם הדגמתם לנו פה ממש את הצורה שבה אתם מנהלים מופע שלם. כמובן, אל דאגה, זה לא רק סביב מעריב לנוער שלום. יש לכם עוד הרבה מאוד תרגילים. אני רואה שעוד מי שהשקיע ורשמה ורוצה גם להתבטח, אבל נעשה כזה דבר. אני אוהב את הרעיון, אני רואה שהצופים משתפים פעולה יפה מאוד. וואו, וואו, מישהי פה מלכלכת על הבן זוג שלה, אתם תענו לה אחר כך. נעשה כזה דבר. וובי וליה וגרי ימשיכו לענות לכם אחד-אחד בצורה מפדחת ומצחיקה לא פחות. עכשיו יש לי קצת שאלות שהן ככה ברומו של עולם. אני בכל זאת הולך לעולם הסטנדאפ והקומדי, כי זאת הקטגוריה ככה בראש שלי, אין מה לעשות. זה דבר פשוט להגיע לקהל שצורך סטנדאפ, במיוחד במדינה שלא מחייכת הרבה. אם אני מסתכל ברחוב, אנשים לא נוטים לחייך פה, וזה לא קל להצחיק ישראלים, זה לא קל. איך עושים את זה? שאלה טובה. ממש שאלת מאג לנוער יצא פה. שוחד, לא, סתם. כן, זה קשה, קודם כל, נכון, זה קשה... אני לא חושב שזה קשור למדינת ישראל, אני חושב שזה... אנחנו חיים בדור שבדיוק כמו עכשיו הציבור מקבל את כל התוכן שלו דרך הטלפון, אז להוציא אותם מהבית זה קשה. אבל להוציא אותם מהבית למשהו מצחיק ולמשהו שהם יודעים שהם יפתחו את הלב, את החיוך, את השיניים, את הראש, אז זה יותר פשוט. אני רואה שהשידור נקטע עם האימפרוביזטורים שלי, ואנחנו ננסה להחזיר אתכם לשידור. כנראה שבאמת או שנכבדה הסוללה או שבעצם אין לכם קליטה. הנה, אני רואה שאתם שלחתם שוב בקשה, בואו ננסה, זה קורה, לא לדאוג, אנחנו ננסה לחבר אתכם שוב. ובעצם היינו בישראל דבר פשוט, חזרתם, כן. אז יש לכם פה המון פרגון, הקהל פה ממש ממש אוהב אתכם, אני רואה שיש לכם פה כמה עוקבים משלכם שהבאתם מתוך השידור. וזה דווקא מתקשר לשאלה שלי, של איך מצליחים להביא לארץ קומדי וסטנדאפ טוב, ואני רואה שאתם מצליחים לצבור קהל, ומצליחים לצבור אנשים שעוקבים אחריכם ואוהבים אתכם, אז מה בעצם עושים? איך שלושה אנשים שהם בעצם מתקיימים מזה, עושים את זה בצורה הכי טובה? מה, אתם כל השבוע באנדרגראונד מתאמנים לקראת הופעה, יש לכם עוד פרויקטים שאתם עושים? תספרו קצת על עצמכם. אני דווקא אפנה את השאלה הזאת לגרי, השתקן. איך היום שלכם נראה? אני אנסה לפשט את השאלה. בתור אנשים ששואפים למלא עולמות בכל יום, הרי בינתיים אתם עדיין לא שם, ואנחנו רוצים שזה יקרה, איך היום נראה? איך שגרה נראית? שגרה נראית בכך שעובדים גם בעבודות רגילות, יחד עם זאת שולחים וואטסאפים לאנשים שאהבו ופרגנו, וממשיכים כאילו לשתף את כל הדברים שאנחנו עושים, ואנחנו משתפים וידאוים שאנחנו עושים ומצלמים כל פעם דברים חדשים ובדברים מגניבים שאנחנו אוהבים ומשתפים את זה באינסטגרם שלנו ובפייסבוק, בקבוצה שלנו, בעמוד ועוד. כשלמדתם בבית ספר למשחק, ואני בכוונה שואל שאלה שמוכוונת לשחקנים, אתם כבר זיהיתם את הנישה שלכם ספציפית להיכנס לתחום של הסטנדאפ והקומדי, או שזה משהו שהפתיע אתכם בלי קשר ביום בערך אחד? אני מודה שאני כן תמיד התחברתי לזה, אבל לא, כאילו תמיד ראיתי גם הופעות וזה, אמרתי כאילו זה משהו שממש בא לי לעשות, אבל לפני שהיה, לא, נגיד, לא הייתי מנחשת ואני הייתי אומרת שלושתנו הולכים להיות עכשיו קבוצה,
אבל בזכות זה שהיה את האליפות אימפרוביזציה, והיינו צריכים לייצג את הבית ספר, אז יצא שאיכשהו במקרה נהיינו קבוצה של שלושה, ואז גם גילינו כמה זה כיף ביחד, ואז גם הקונספט והשם והכל כזה פשוט נולד, אז כבר מפה זה כבר רק להמשיך ליהנות ביחד. איפה אתם רואים את עצמכם? איפה אתם רואים את עצמכם בעוד 5 שנים? מה השאיפה שלכם כקבוצה, נקרא לזה? או, האמת, חלום, כאילו, אנחנו לא דיברנו על זה לפני, אבל אני, חלום שלי, להחזיר את אליפות האימפרוביזציה. קודם כל. את הטירוף של אליפות האימפרוביזציה, זה היה, נגיד, בפעם כשאנחנו היינו, זה היה בתיאטרון גבעתיים, מילינו שם אולמות, באו מלא צעירים, היה כיף, טירוף, כאילו בלגן, אנרגיות מטורפות. וכל הדבר הזה, התקווה שלי, זה שזה יגיע למיינסטרים, שזה יהיה בתוכניות טלוויזיה, שזה יהיה בקהל, שזה יוציא אנשים בדיוק כמו סטנדאפ. זה בדיוק מה שרציתי להגיד באמת על הקטע הזה, כי באימפרוביזציה יש תכלס משהו שהוא... שקהל שאוהב סטנדאפ, אין סיכוי גם שלא ייהנה מזה בסופו של דבר, וזה פשוט, יש להם לזה מספיק את החשיפה ואת המודעות לזה, והלוואי שתהיה. אפרופו קהל שאוהב סטנדאפ, אנחנו רגע לפני הופעה נוספת שאתם מקיימים, בואו תסברו קצת על ההופעה. Yeah. ההופעה שלנו הולכת להיות ביום שלישי הקרוב, בבית ציוני אמריקה, בשעה 8:30, אנחנו מתרגשים לקראת ההופעה ואנחנו עושים חזרות, כמו שאמרת, אנדרגראונד וכזה, אז עובדים הרבה על זה ונהנים מכל רגע, מאלתרים את חיינו. אנחנו, רק אני אספר טיפה על ההופעה, אנחנו מתחילים אותה בכמה משחקים קצרים, שאנחנו קוראים לזה כאילו משחקי חימום, אחרי זה אנחנו הולכים למשחק מרכזי, זה ממש קטע ארוך שלם שאנחנו מאלתרים. סיפור שלם. סיפור שלם שאנחנו מאלתרים על בסיס... כמה נתונים בודדים מהקהל, ובסוף קוראים לו פנדלים. שבפנדלים אנחנו מעלים אנשים מהקהל, מי שרוצה, ומאלתרים איתם ביחד משחקים של מין כזה פאנצ'ים מהירים. אז זה מה שאנחנו עושים, וכל כך כיף לנו פה בתוכנית ואיתכם ועם כל הקהל, אז הכנו לכם, לצופים, קוד הנחה, במיוחד בשבילכם, שהקוד הנחה הוא נוטיק. באנגלית. N-O-T-I-K. שזה, תיכנסו ללינק אנחנו מפרסם, או לדף שלנו, תמצאו אותנו, וזה ייתן לכם הנחה, ואנחנו הכי נשמח בעולם להלדב איתכם בלייב, לגמגם איתכם בלייב. יכולים להיכנסו לדף שלנו, זה נכון. אז קודם כל, כל מי שצופה בנו, את שמעתם, גם עכשיו וגם אחרי השידור, אתם בעצם תקבלו את ההנחה עם קוד ההנחה. אתה סיפרת לי מה ההנחה לפני זה, אז אני יודע שההנחה הזו די שווה מאוד, ושווה, אז ככה תיכנסו, שלום לעומר ושלום לויק, ושלום לאינה, אתם גם זוכים בהנחה למופע החדש של קבוצת גול, מופע סטנדאפ, אז אם תכננתם שאתם רוצים ללכת לסרט במקרה שבוע הבא, אל תלכו לסרט, תלכו קצת למופע, זה לא מזיק. במיוחד כשזה קשור לצחוק והומור וחיוך, אני חייב להודות שזה נורא נורא חסר לי. כאילו, הומור באופן כללי, במיוחד בישראל, ולראות אנשים מחייכים, אז אני אשתדל בעצמי לבוא, כמו שהזמנתם אותי. Yes. ואתם חברים מוזמנים גם להשתעשע עם השלישייה הזו של ידינו, לשלוח להם הודעות, להציק להם, אני בטוח שהם יודעים איך לענות, אה? לגמרי. וזהו, ושלום לניצן, את גם זוכה בהנחה. אז חברים, באמת היה לי העונג, אני אגיד לכם תודה רבה, ואנחנו נתראה במופע שלכם, אתם... היה לי כיף. תודה רבה. המון המון תודה, זה פשוט ממש מרגש, ומה שאתה עושה פה פשוט מדהים, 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 והמון המון תודה. תודה. ותבואו, יהיה גול. ביי ביי להתראות, ביי ביי. זהו חברים, אז לכל מי שצופה בנו, אתם תקבלו את ההנחה של קבוצת גול.
אנחנו נגיד לכם להתראות. הם יצחיקו אותנו בינתיים כמו כתוביות כאלה. וכמו בכל שבוע, גם בשבוע הבא אני עומד לראיין אנשים מאוד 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 מעניינים ומוכרים. ביום ראשון, בשמונה בערב, תעשו לי שמונה, תעשו את המספרה שמונה, שמונה בערב. תעשו שמונה, או. יום ראשון בשמונה בערב אני עומד לארח משתתפי The Voice, שבמקרה גם שחקנית ראשית במחזמר הרספרי, והיא הולכת לדבר ביחד עם בן זוגה על כל מה שאתם צריכים לדעת מעולם הבידור, כל הסודות, כל הדברים הכי מעניינים ומגניבים שהיא עומדת לפניהם ביחד עם בן זוגה. וזהו, ובשבוע הבא יש המון אורחים מרתקים מהמון תחומים, אופנה, תחרויות, ריאליטי, וכמובן גם סטנדאפ. אז עד לפעם הבאה, אני נראה נוטיק, אנחנו נתראה, ביי ביי!